שמי מאיר לפידות. אני חגית לפידות. ואנחנו הבעלים של חברת לוח וגיר. החלטנו להקים אתר אינטרנט בגלל שחיפשנו לתת בעצם את המוצר הטוב ביותר במחיר הטוב ביותר. ואז נתקלנו בפרסומת של עסקים צומחים ברשת. העיצובים אני החלטתי והוא בנה את האתר. הוא בדע אותי. אמרנו, טוב, בוא ננסה. ואז אוקיי, נעלה תמונה. ובוא נשים רק את המלל, פתאום תוך 48 שעות יש לך אתר, ואתר מושלם. אני חושבת שאתר עושה את העבודה מבחינתי, זה מה שעשה לנו את העסק.